הכל מצוין. יופי, יופי. אז איפה היינו? תשחקי עם הדברים עד שאת מתחילה. בהתחלה לא רואים ירידה במשקל, כי הגוף מנקה קודם כל את הכבד, מוציא את השומן מהכבד, ואחר כך מוצא כל מיני אזורים שזה ממש מפריע לגוף, ורק אחרי שהגוף גמר את הניקיון הראשוני, מתחילים לרדת במשקל. אבל זה באמת לא המטרה בהתחלה, הירידה במשקל. הרבה יותר חשוב זה התחושות. התחושות זה אומר שאת יכולה להיות 16 שעות או יותר בלי אוכל, וזה לא מציק, בזה שמתעוררים פחות בלילה. המטרה להגיע למצב שישנים 8 שעות בלי לקום בלילה, וזה אפשרי. ויקי, לדעתי את בלי מיקרופון. אני כן. עכשיו שומעים. אוקיי. בסדר, אוקיי, אני אשים לב. לשחק עם זה, ונעקוב אחרי המדדים שלך, לראות, אבל מה שקובע זה הרגשה. אביב, איך הולך לך? אתה על מיוט. בסדר, בסדר, אני עוד לא התחלתי את התהליך, אני עוד נערך לזה, מתוך רצון להיכנס לזה כמו שצריך. אבל אני החלטתי שאני רוצה לגמרי להיכנס, ואני בעצם מתחיל לשאול את עצמי שאלות כמו, מה עם הצום? קצת שאלתי על זה בקבוצה, התחלת לכתוב על זה. אם אתה יכול לספר עוד קצת על הצום, איך זה בדיוק עובד? אז תראה, קודם כל לא חייבים, בטח לא בהתחלה, להיכנס לצום ארוך. המטרה בתחילת הדרך זה להרגיל את הגוף. עכשיו, לוקח לגוף בין יומיים, 3 ולפעמים שבוע, שבועיים וגם חודש, תלוי עד כמה הזנחנו את הגוף, עד שעוברים לקטוזיס. נורא קשה לעשות צום בזמן שהגוף שלך רגיל לשרוף פחמימות. זה מה שקורה ביום כיפור או כל מיני כאלה הזדמנויות שצמים, אתה אחרי 16 שעות כבר מתחרפן, מרגיש חלש, מקבל כאבי ראש ולא מרגיש טוב בכלל. הרעיון זה שאתה יכול בקלות לעשות 16, אחר כך 18, אחר כך 20 שעות, ואחרי 20 שעות אתה פשוט מחליט שאתה אוכל כי הגיעה השעה לאכול, למרות שיכולת להמשיך, זה הזמן שאתה יכול לעשות צום. אבל לא להתחיל את הצום מוקדם מדי. צום מבחינתי זה צום יותר מ-24 שעות. לא להתחיל מוקדם מדי, כי אז זה סתם סבל. אתה יודע שהגוף שלך שורף פחמימות, זה נותן הרגשה מאוד מאוד רעה, במקום ליהנות מהתהליך. כן. עכשיו, גם הצום של 16, 18 ו-20 שעות, מבחינת הגוף, הגוף נכנס לאוטופאג'י, מתחיל לתקן רקמות, וזה דבר נפלא. למה למעשה עושים צום יותר ארוך? זה בשביל להעלות את חילוף החומרים. עכשיו, גם נורא צריך להיזהר, לא להיסחף לשום כיוון. אתה יודע, לא צריך להיות במצב שהגוף יחשוב שעכשיו אין אוכל, ואז הוא יתחיל להוריד את חילוף החומרים, וייכנס למצב של בוא נשמור על הדברים. אתה צריך לעשות, אני משתדל פעמיים בשבוע, לאכול אפילו 2-3 ארוחות. אני אוכל אחת מרכזית ו2 מאוד קטנות. 2-3 בשבוע אני אוכל 2 ארוחות, ומשתדל לפחות יומיים לאכול ארוחה אחת.
אז הגוף יודע שמדי פעם יש אוכל, מדי פעם אין אוכל, לא נכנס לאיזושהי רוטינה, וגם חשוב לא לעשות את זה באותו סדר. זאת אומרת, שהגוף מצפה שביום שישי הוא לא יקבל אוכל, אז הוא מתכונן ויוריד את חילוף החומרים. לכן צריך לעשות את זה בצורה מדי פעם, לא בצורה מאוד קבועה, כדי להפתיע את הגוף. הדוגמה שאני אוהב לתת זה, תחשוב שקנית מכונית רולס רויס מדהימה, ניקית, צחצחת אותה ושמת אותה במוסק ל-20 שנה ולא נוגע בה. אחרי 20 שנה המכונית כנראה לא תהיה במצב הכי טוב. המצבר הלך, הגלגלים הלכו, ירד האוויר, אולי בקושי האוטו לא יתניע, נגמר הדלק התאדה. זה מה שאנחנו עושים לגוף שלנו. זאת אומרת, לא מטפלים בו על בסיס יומי, מה שהגוף שלנו זקוק לכל הדברים, והגוף באיזשהו מקום אומר, אתה לא עוזר לי, אז אני לא אעזור לך. אז לכן נורא חשוב. עכשיו, הצום הוא די חשוב, הוא לא הכרחי, אבל הצום לסירוגין הוא ממש חלק מהתזונה. זאת אומרת, בעיניי לא ניתן לעשות סמארט קיטו ולהמשיך לאכול 6 ארוחות ביום. סמארט קיטו אומר זה תזונה קיטוגנית ומקסימום בממוצע 2 ארוחות ביום. גם אותם אני מאוד משתדל שזה יהיה 4 שעות אכילה, 20 שעות שאני לא אוכל. זה עוד פעם, לא צריך בחודש הראשון והשלישי, זה אחרי 3, 4, 5 חודשים מגיעים לזה. לפי התחושה מתי, אבל בהתחלה זה 3 ארוחות, 16-8, 8 שעות אתה אוכל, 16 שעות אתה לא אוכל. ביום רביעי אני אסביר יותר על כל הנושא, על החשיבות של אוטופאז'י, אבל בשני מילים, אוטופאז'י זה אומר שהגוף אוכל את עצמו. זה גם הפירוק השומנים המסיבי, שהגוף נכנס ומפרק את השומנים, אבל עוד יותר חשוב זה הפירוק של החלבונים. יש המון חלבונים בגוף, כל מיני אנזימים ותאים, שהם כבר בלויים, אבל לגוף אין זמן לטפל בהם. ואז כשאתה נכנס לצום אפילו של 16 שעות או 18 שעות, הגוף ב2-3 הראשונות מפנה את המזון שבקיבה, ואז הוא אומר, אוקיי, עכשיו יש לי זמן, מה אני הולך לטפל? הטיפולים הכי חשובים זה להתחיל לנקות את כלי דם שנסתמו כתוצאה מתזונה לא נכונה, זה לטפל בכבד השומני, שברגע שהכבד השומני, אז הוא כבר לא מסוגל לתפקד באותה יעילות לפרק את כל הרעלים, וכל הרעלים אז מצטברים בכל מיני מקומות בגוף ועושים נזק. אז זה ממש כל הנושא של התחזוקה ושיפוץ של הגוף, הגוף עושה בזמן של הצום שהוא יותר מ-14-15 שעות. עשית בעבר צומות, אביב? צומות לא יצא לי לעשות, לאחרונה התאמנתי בקיטו, ואז פתאום התאמנת עם הסדנה, וזה מאוד עניין אותי. ושמעתי גם על צומות שזה חשוב, לא ידעתי מה לעשות, את זה או את זה, ובסוף מסתבר שמה שאתה מדבר עליו זה גם קיטו וגם צומות, אז זה יעשה... זה חייב ללכת ביחד בעיניי. איך אתה, מה חסר לך בשביל שתקבל החלטה להתחיל? אני בעצם מחפש כאילו לראות שאני נכנס למסלול שבו אני יודע מה אני אוכל, ואני לא צריך כל פעם שאני אוכל לחשוב על זה מחדש.
שאני פשוט יודע מה אני אוכל ומאיפה אני אוכל את זה, ולא להגיע ולשלב את זה ביומיום שלו. מתי אתה חוזר הביתה? אני חוזר בדרך כלל באזור השעה 6, ואני אוכל ב-12 בצהריים, ארוחת צהריים בעבודה. בדרך כלל אנחנו מזמינים מבחוץ, אבל נגיד, משהו שאנחנו אוכלים שם הרבה זה פשוט סלט עם שווארמה. זה בלי פיתה, כאילו, זה לא... מנסתי לדעת, אם לפי דעתך, זה סביר ביותר. תראה, יש דברים יותר טובים, אבל אתה יודע, החיים הם כאלה שהחיים צריכים להתאים לנו ולא ההפך. הסלט עם שווארמה זה ארוחה סבירה, וגם אני אוכל את זה, וגם עם שווארמה שמנה קצת זה עוד יותר טוב, ואפשר לשים קצת טחינה על הסלט. עכשיו זה לא בטוח שהסלט אורגני, רוב הסיכויים שלו. רוב הסיכויים שלו, כן. וגם אולי השווארמה היא לא מתרנגולות שאכלו דשא, אבל עדיין זה קטוגני. אז אם ככה, נגיד אתה אוכל ב-12 את השווארמה עם הסלט, אתה חוזר הביתה עד 7, תאכל ארוחה נוספת, ושם הייתי עושה סלט ירוק ממש אורגני, כדי לספק לגוף את החומרים שהוא זקוק להם. אם אפשר, עם בשר שהוא גראס פיד איכותי, ואז אתה למעשה מקבל מהתזונה שלך את רוב אותם החומרים שאתה צריך. אולי יותר חשוב, אם אתם רוצים לדבר על מה אסור שייכנס לתפריט, כי זה שפיתה אסור רוב האנשים הפנימו, אבל למשל שמנים, כל השמנים הקלאסיים שמקובלים ונחשבים לבריאותיים, קנולה, חמניות, סויה, נחשבים למאוד מאוד לא מומלצים בתזונה קטוגנית חכמה. אני אגיד לך גם למה. יש, אתם בטח מכירים, יש אומגה 3 ואומגה 6, זה חומצות אמין או שומנים, שהגוף מייצר מהם סדרות שלמות של הורמונים. אם הגוף מתוך האומגה 3 מייצר את ההורמונים שהם מרחיבים כלי דם, מורידים דלקת, מורידים כאב, מאומגה 6 שזה הקנולה ודומיו, הגוף מייצר את ההורמונים שגורמים לדלקת, מעבירים כאב ומקבצים כלי דם. עכשיו, הגוף זקוק לשניהם, זה כמו במכונית, אתה חייב שההגה יסתובב גם שמאלה וגם ימינה. רק שהבעיה שאנחנו במקרה הטוב לוקחים גרם 1 או 2 גרם של אומגה 3 ביום, ו50-60 גרם הצריכה של אוכלוסייה רגילה של אומגה 6. ואז למעשה אנחנו מקבלים פי 20 או פי 30 יותר אומגה 6 ממה שהיינו צריכים, וזה אחד הדברים שהאנשים נמצאים באיזשהו מצב בריאותי מאוד לא מתאים, מהדבר הפשוט ששכנעו אותנו ששמן קנולה זה השמן הכי טוב. אז קודם כל, אם אפשר מהבית להוציא את כל השמנים שהם לא מתאימים, מבחינתי יש את הרשימה הזאת של איזה שמנים כן מתאימים, אבל בגדול זה שמן קוקוס, שמן זית, שמן אבוקדו, וכל השומנים מן החי, בעיקר אם זה מחיות שהם אורגניים ושאכלו דשא, אז זה קצת יותר יקר, אבל אנחנו נאכל פחות ממתקים וגלידות, אז נחסוך את הכסף. אבל הנושא של השומנים הוא מאוד מאוד מרכזי. עכשיו, זה עניין של החלטה, להוציא מהבית את כל השמנים שהם לא מתאימים, כולל זירי ענבים וכל מה שבדרך כלל יש לנו בבית. כבר התקדמת בצורה מאוד משמעותית. אנחנו חיים אך ורק על שמן זית בעיקרון.
באופן נדיר יש לנו איזה שמן נוסף, אבל לא נכנס לסלטים, הוא נכנס אנחנו מדליקים איתו אש נגיד של גחלים, פחמים בחוץ. זה מותר. להדליק אש מאוד מומלץ, רק שנייה, מישהי מחפשת אותי. האמת היא שאנחנו, אם אני לא אוכל שטויות, ולפעמים אני אוכל שטויות, אז אם אני לא אוכל את הדברים האלה, התזונה בבית עם ענת היא מאוד מבוססת ירקות. אולי אפשר להוסיף לה עוד קצת שמן, למרות שכשאני מכין את הסלט אני משתדל לשים עוד קצת שמן זית, אבל אני מבין שגם צריך בשר גם בערב בעצם, אתה ממליץ? לא, האמת שרצוי אחרי 6-7 בערב לא לאכול בשר, כי נורא קשה לגוף לעכל אותו. אז בערב אתה יכול לאכול גבינות, חביתה, כל הדברים, בשר אדום פחות. אפשר דגים כמו סרדינים או מקרל. אני מאוד אוהב, זה מבחינת בריאות בין הטובים, זה כבד שיבות, קוד ליבר. יש את זה בעיקר בחנויות רוסיות, מוכרים את זה כמו שימורים של טונה, אבל זה מכיל אומגה 3 ומכיל עוד הרבה מאוד ויטמינים, ויטמין A, ויטמין E, כמעט מגוון אינסופי של תוספים שנחוצים, מכיל ויטמין D3, ותזכרו שיש נורא חשוב בכלל לצרוך דברים שהם מהטבע ישירות ולא מהגידולים החקלאיים. הדגים הקטנים כמו סרדינים וכבד שיבות עדיין לא מגדלים בצורה תעשייתית. לכן זה הדגים שאתם מקבלים את הדגים מהטבע כמו שזה, מה שנקרא וילד. לעומת הסלמון הנורווגי, לא משנה כמה כסף תשלמו, אי אפשר היום לקנות סלמון שהוא שוחה בנהרות. כל הסלמון הנורווגי מגודל בגידולים חקלאיים בתוך הים, אבל נותנים להם לאכול מה שנותנים להם לאכול, ולמעשה הסלמון זה מה שיש בו, את מה שנתנו לו בדרך כלל זה זבל של תרנגולות וכל מיני שאריות של כל מיני תעשיות. לכן יש הבדל עצום בין איזה שדג שהוא גדל בים בצורה טבעית, או דג שמגדלים אותו בבריכות, וזה לא משנה אם זה בנורווגיה או בישראל. התעשייה הזאת של הגידול דגים, גידול עופות, גידול בכלל כל הדברים, הפכה להיות למאוד סינתטית ואין שם שום דבר בריאותי. עוד שאלה שרציתי לשאול, אם אתם מתגנים משהו, למשל חביתה ודברים כאלה, זה דווקא אני ממליץ פחות על שמן זית, כי השמן זית בחום גבוה נשרף נורא מהר, דווקא לטיגון אני מעדיף את השמן קוקוס להשתמש. שמן קוקוס לטיגון? לא שומע? שמן קוקוס אמרת לטיגון? לטיגון, או חמאה, או גי, או שמן קוקוס. זה הדברים שהם הכי פחות מושפעים מהחום הגבוה. שמן זית, מבחינת האופי שלו, הוא מתקלקל נורא מהר בחום. בואו נדבר על עוד דברים שתנסו להוציא מהתזונה לגמרי. מה עם פירות? בדיוק. תראי, בפירות יש חומר שנקרא פרוקטוז. זה סוכר פירות. פרוקטוז זה לא חומר שהגוף שלנו יכול להשתמש בו כמו שזה, ולכן הוא הולך לכבד ועובר עיבוד בכבד לגלוקוז.
הרבה מאוד שנים, וגם אני חשבתי שפרוקטוז הוא הסוכר המומלץ ביותר, בגלל שהאינדקס הגליקמי, יודעים מה זה אינדקס גליקמי? שמענו עליו. בגדול אינדקס גליקמי זה באיזה מהירות הסוכר שאנחנו אוכלים או הפחמימה נכנס למחזור הדם. אז אם לוקחים את הלחם הלבן כ-100 זה הסטנדרט, פרוקטוז יש לו אינדקס גליקמי בסביבות 50, גלוקוז יש לו אינדקס גליקמי 130, וככלל אצבע כל החומרים שהם אינדקס גליקמי פחות מ-50 נחשבים לכאלה שלא מגרים אינסולין, ומעל 50 פחות מומלצים, ומעל 80 בדרך כלל מנסים להימנע. לגבי הפרוקטוז יש סיפור נפרד, אפילו שהאינדקס הגליקמי שלו מאוד נמוך, הוא סותם את הכבד. מבחינת הכבד, הטיפול ברעל שנקרא אלכוהול, והטיפול ברעל שנקרא פרוקטוז, הוא זהה לגמרי. מבחינת הגוף זה רעל מאוד מסוכן, אסור שהוא יגיע למחזור הדם, לא אלכוהול ולא פרוקטוז, ולכן הכבד עוזב כל דבר, ניטרול של כל רעל אחר, ומטפל בניטרול של הפרוקטוז. והגורם המרכזי שעושה שומן, כבד שומני, זה דווקא הפרוקטוז. עכשיו, גם בסוכר לבן למיניו, זה לא משנה אם זה סוכר חום או דמרה או סוכר של קוקוס או כל הווריאציות האחרות, זה 50% גלוקוז, 50% פרוקטוז. זאת אומרת, גם אם אתה לקחת רק 2 כפיות סוכר, כפית אחת תהיה גלוקוז, כפית אחת פרוקטוז, הפרוקטוז שבאותם 2 כפיות סותם את הכבד, ולמעשה אם הייתי מדרג את הדברים המסוכנים ביותר שבן אדם יכול לצרוך בתזונה, זה סוכר פירות, יש עוד כל מיני כאלה, אגבה ומייפל, שהם מאוד עשירים בפרוקטוז. האגבה לצורך העניין זה כמעט 90% פרוקטוז. אז מבחינת הרעילות לגוף והנזק, הייתי אומר שהפרוקטוז והדומיו הם המקום ראשון, מרגרינות זה המקום השני. דרך אגב, אם אנחנו כבר מדברים, מישהו מכם אוכל מרגרינה? לא. פעם. לא בצורה... חמאה בסופר? חמאה מהסופר, כן. קונים? חמאה מהסופר, כן. מרגרינה לא. תסתכל על התווית, יש שם בממוצע 2% של טרנס פטי אסיד, שזה מרגרינה. גם בקוטג', גם ברוב הגבינות, גם בשמנת, כמעט כל המוצרים שאנחנו קונים ויש בהם שמן בסופרמרקט, הם מכילים את המרגרינה שזה טרנס פטי אסיד. אתם יודעים למה שמים את זה בכל מקום? למה לדחוף לתוך חמאה מרגרינה? חומר שימור. בזה. ההיגיון נורא פשוט שהחיידקים והפטריות הרבה יותר חכמים מאיתנו. מספיק לשים 1% או 0.5% של מרגרינה בתוך איזשהו מוצר חלבי, וזה לא מתקלקל, החיידקים לא אוכלים אותו. זה החומר משמר האוניברסלי, והיה איזושהי תוכנית לפני 10 שנים, בקולבוטק או אחת התוכניות הדומים לזה, שמו בחצר של הבית חתיכת חמאה וחתיכת מרגרינה, החתולים הריחו את שניהם, אכלו את החמאה, לא נגעו במרגרינה, אחר כך באו ג'וקים, אכלו את החמאה, לא נגעו במרגרינה. החיות בטבע יודעות שזה רעל ולא מתקרבות לזה.
רוב המדינות כמו ארצות הברית ואירופה, מרגרינה נאסרה לשימוש בצורה מוחלטת, זאת אומרת, זה נחשב לניסיון להרעיל בני אדם לשים במשהו מרגרינה. בארץ, בגלל ענייני כשרות, המרגרינה תמשיך להתקיים כנראה עוד הרבה מאוד זמן, אז יש אוכלוסייה שמעדיפה למות מכל מיני מחלות אחרות, העיקר שלא לאכול משהו חלבי, אבל בגלל שזה חומר משמר מאוד מאוד אוניברסלי, ויש לזה המון שמות, המומחיות של התעשייה זה להמציא לזה שמות, אז יש שם partially hydrogenated oil, זה גם מרגרינה, trans fatty acid זה מרגרינה, ויש לזה עוד כמה שמות, לכן נורא חשוב שכל דבר שאתם קונים, תסתכלו על התווית ותראו אם אין שם. בעיניי מרגרינה זה אחד החומרים המסוכנים ביותר. אני הולך לחפש את המרגרינה במקרר עכשיו. יפה. לא בטוח שיש, אבל נבדוק. ואני די סומך על ענתי שבצורה אינטואיטיבית היא יודעת מה לקנות, כן. אבל זה אחד הדברים המאוד מאוד מומלצים. כרגע אין. אז רציתי לשאול אותך לגבי הגבינות שאתה צורך. אתה צורך גבינות כלשהם, מוצרי חלב כלשהם? כן, אני צורך, משתדל לא להשתמש בחלב רגיל לגמרי. מצאתי איזושהי שמנת שיש בה טיפה יותר סוכר, אני כרגע לא זוכר את השם שלה, שיש שם פחות מ0.5% טרנס פטי אסיד, ואותה אני מוסיף לקפה. לאט לאט אני מנסה לעבור בקפה, לשים MCT או יותר, אם תרצו אני אסביר מה זה. ובדיוק היום קשקשנו עם ענת שבפורטוגל יש גבינות מחלב של כבשים ועזים שאוכלים דשא, ואני אתחיל לייבא משם גבינות, כי גם הגבינות האיכותיות וגם הגבינות שהן אתה קונה בחנות טבע שהם מוגדרים אורגני, אתה לא יודע אם החיות האלה אכלו גרעינים, תירס וסויה, או שהם אכלו דשא באחו. אבל לפי הכלל שגם דברים שאסור שנורא רוצים מותר, אז אני קונה גבינות שמנות, ברי ודומיו. לפעמים זה מאוד נוח שלוקח חתיכת גבינה ומסיים את הארוחה. אז ברי ורוקפור וכאלה, זה לאו דווקא עם מרגרינה? לא, דווקא בגבינות האלה או שהם לא שמים את זה על התווית, או שאין בזה מרגרינה. יכול להיות שברגע שזה אחוז גבוה של שומן, אז צריך פחות חומרים משמרים. אבל אני משתדל לקנות את הגבינות האיכותיות, פשוט המחיר שלהם בארץ לא הגיוני. אם באירופה אתה קונה קילו גבינה ב10 יורו, בארץ זה כבר 250 שקל, שזה פי 6, ואני לא חושב שזה הגיוני לשלם כזה מחיר לגבינה, שגם אני בטוח שמייבאים לא את... הרמן, עברת לי שקט, לא שומעים. זהו, עכשיו זה כן. קרה? כן. אז כעיקרון, נורא חשוב שביום יום לעשות את זה פשוט. כדי לא להסתבך. זאת אומרת, אם אני יוצא החוצה והולך למסעדה, כמעט בכל מסעדה אני יכול למצוא
את המנה שהיא יחסית בסדר. זאת אומרת, תמיד משהו סלטי, משהו ירוק, עם איזה חלבון, גם אם זה המבורגר, גם אם זה בלי הרחמניה, ואם זה בשר, או אם זה דג, בכל מקום אתה יכול למצוא את הארוחה. זאת אומרת, עדיף לאכול דג לא אורגני מפיצה. למרות שבדיוק היום תכננתי לעשות איזושהי פיצה מכרובית, יש מתכון שמוצא חן בעיניי מאוד, וניתן לעשות פיצה גם בתזונה קטוגנית. נשמע מדהים. בוא, אני אכנס למצגת לשנייה, אולי נעבור על הדברים זהו, רצית לדבר קצת על אינסולין ולא הספקנו. אז תראו, רוב הבעיות של התזונה המערבית הסטנדרטית, היא מתחילה מזה שהגוף שלנו לא יודע להתמודד עם כמות הגדולה של פחמימות. אמרתי את זה בהרצאה, אבל זה דברים שנורא קשה להבין, כי זה בניגוד לאינסטינקטים שהכניסו לנו. הכמות של הסוכר שהגוף שלנו זקוק בשביל שהסוכר יהיה 80-90, שזה הנורמה, זה כפית סוכר, זאת אומרת 5 גרם סוכר מהול בכל הדם שלה. עכשיו, 5 גרם סוכר זה 40 קלוריות, זאת אומרת במשך שעה אנחנו יכולים לשרוף משהו כמו 2.5 כפיות. תחשוב שאתה אוכל גלידה קטנה 50 גרם, שיש בה משהו כמו 30 גרם סוכר, זה 30 גרם סוכר כבר נתן לך את כל הסוכר שהגוף צריך ל4 שעות. ומה אם אתה על יד זה אוכל עוד איזה פרוסת לחם, עוד 20 גרם, ואכלת עוד איזה פסטה, עוד 50 גרם, הגוף קיבל פתאום בארוחה אחת במשך זמן מאוד קצר 100 גרם סוכר, שזה בגדול מספיק מבחינה אנרגטית לפחות ל5-6 שעות, ואז כשהסוכר נכנס לדם מהר מאוד, הגוף לא יודע איך לשמור על הסוכר שלא יעלה יותר מדי, כי עוד דקה אני אסביר לך מה הנזק מהפחמימות הראשונים. מה שיודע הגוף לעשות בצורה מאוד מאוד יעילה, להפוך את העודפים לשומן. זאת אומרת, אנחנו אכלנו בארוחה עכשיו לצורך עניין 100 גרם סוכר, פחמימות למיניהם, זה לא משנה, זאת אומרת, גם פסטה, גם כל סוג של המילן, גם עדשים, זה הכל פחמימות, הכל הופך לגלוקוז. כך שאין בזה את הפרוקטוז, לכן זה עדיף. אבל לצורך עניין, אכלת ארוחה ממוצע של במסעדה כזאת טובה, או פיצה, או פסטה, או דברים כאלה, אתה יכול לקבל בארוחה 100-150 גרם פחמימות בקלי קלות. ואז הגוף למעשה ל3-4 שעות של הארוחה צריך משהו כמו 30 גרם פחמימות, זה בלי לשרוף שומנים לגמרי. היתר 70-100 גרם פחמימות הופך מיידית לשומן. עכשיו, מה קורה שהסוכר עולה בדם? אז במקום 80-90 יהיה לי סוכר 180-190. מה כבר יכול לקרות? מה שיכול לקרות שמעל רמה של סוכר 80-90
מתחיל להיווצר איזשהו דבר שהגלוקוז מתחבר לחלבונים בדופן הקלידן ומערכת העיכול. נוצר משהו שנקרא גליקוגנזיס, זה נוצר איזשהו חומר שהוא למעשה נתקף על ידי חיידקים, והחיידקים האלה שאוכלים את הצירוף של הדופן כלי הדם שלנו שנצמד אליו סוכר, זה עושה חור בדופן הדם, וזה עושה חורים בתוך המערכת העיכול. ואז דרך החורים האלה, התוכן שצריך להיות בתוך הכלי דם או במערכת העיכול, מתחיל לדלוף החוצה, ואולי שמעתם על המושג leaky gut, זה למעשה אחת הסיבות לרוב האלרגיות שקיימים, שפשוט החומרים שהיו צריכים לעבור תהליך עיכול ולצאת עם הצואה, הם חודרים דרך דופן של התא. הסיבה הראשונית שזה קורה, בגלל הסוכר הגבוה. זאת אומרת, כבר ב-120-130 זה מתחיל לקבל את הגליקוליזציה, ומתחילים להיווצר נזקים לדופן כלי האדם, ואז באים לשם חיידקים. לחיידקים יש תכונה מאוד מעניינת של יצירת פילם שמגן אליהם. כאילו, חיידקים יושבים במושבה ומצפים את עצמם במין גגון כזה של קלציום, ואז הגוף כדי לסתום את המושבה הזאת מלהתרבות, סותם אותה עם כולסטרול. זה למעשה המנגנון שגורם להסתיידות עורקים, והסתיידות עורקים זה פגיעה בכליות, במוח. ברגע שהמוח לא מקבל מספיק חמצן, אנחנו חושבים יותר טוב. ברגע שהכליות, הדם לא מתנקה כמו שצריך, אז נפגעים הכליות, הכבד נעשה שומני, והלב וכל המערכות נפגעות, וכל זה כתוצאה מעודף סוכר. עכשיו, ברגע שיש עודף סוכר, הגוף מלא את האינסולין כדי להוריד את הסוכר. ואז מה שקורה שמתחיל להיות רמה גבוהה מדי של אינסולין בדם. זה מה שנקרא אינסולין רזיסטנס. אם אצל אדם בריא רמת האינסולין נקרא לזה רמה 1, זה מתחיל לעלות לפי 2, פי 3, פי 4, יכול להגיע גם לפי 10. ואז שהרמה כבר גבוהה פי 3, פי 4, התאים נעשים לא רגישים לאינסולין. זה גם כן סוג של מנגנון הגנה, אם יש יותר מדי אינסולין בסביבה, אז התאים פחות רגישים אליו. ואז למעשה הסוכר לא נכנס לתוך התאים, התאים לא מקבלים את המזון שלהם, מתחילים לתפקד פחות טוב, יש להם פחות אנרגיה, וזה למעשה אולי הסיבה שאת כל הדור הצעירים של היום קוראים דור של העייפים. אני יכול להגיד לך אביב שאנחנו לפני 40 שנה עבדנו 16 שעות והיינו מאוד מאוד אנרגטיים, והחבר'ה הצעירים היום שהתזונה שלהם קטסטרופלית, הם כל הזמן עייפים, כל הזמן אין להם כוח, הם לא יכולים להמשיך לתפקד. עכשיו זה בכלל לא בגלל האופי שלהם או שלא לימדו אותם, אלא התזונה שלהם כל כך מקולקלת, שאין להם אנרגיה בשביל להמשיך לעבוד הרבה שעות. אז זה הכל הופך להיות למין סלט אחד גדול, ולמעשה כמעט כל המלצה של מערכת הבריאות שהם ממליצים על משהו, בדרך כלל צריך לעשות בדיוק את ההפך. אם זה לעשות דל שומן, במשך הרבה שנים דיברו על זה שאם לא תאכל שומן,
ורק פחמימות אז אתה תהיה בריא. היום משהו כמו 65% מהילדים סובלים מכבד שומני, שזה כתוצאה ממה שאמרתי של עודף סוכר, ולמעשה לפני 40-50 שנה הכבד השומני היה אולי ל0.5% מהאוכלוסייה, רק לאלכוהוליסטים כרוניים, אלה שמכורים לאלכוהול. זאת אומרת, אני לא חושב שיש איזה הורה שלילד בן 6 או 7 ייתן כמה כוסות בירה, בוא תשתה איתי חבר, אבל הוא נותן לו ממתקים, מרשמלו וסוכרים אחרים, זה בדיוק מבחינת הכבד, זה כאילו שנתנו לו לשתות בירה או ערק. רק זה עוד לא ירד לתודעה עד כמה שזה גרוע מבחינת הגוף. אז לכן השמנים הכי מומלצים על ידי הרופאים זה קנולה ודומיו, שהם מכילים כמויות אדירות של אומגה 6, שזה לא מומלץ. כמובן שכל המזון שלנו, שמה שאמרתי, בגלל שהתרנגולות והפרות במקום לאכול דשא אוכלים זרעים, תירס וסויה, אז הם חולים, אז נותנים להם אנטיביוטיקה, כי הם לא גודלים, אז נותנים להם הורמונים. למעשה, המזון הסטנדרטי שאנחנו קונים בסופר, זה מרק רדיואקטיבי. אבל אפשר להמשיך עם זה כמעט לאין סוף. אני מתאר לעצמי שמיקרוגל כבר אין לכם בבית. מה זה מיקרוגל? למעשה, ובאלקטרוניקה אביב אתה מבין יותר ממני. המיקרוגל מקפיץ את האלקטרונים מאורביטה הרגילה שלהם לאורביטה יותר גבוהה, וזה מה שגורם לחימום. למעשה זה חומר רדיואקטיבי לכל דבר. חיממת משהו במיקרוגל, קיבלת מנה של ארוחה רדיואקטיבית. אז אני מסכים שזה מהיר ונוח, אבל אם היו אומרים לך לאכול רעל, לא היית מסכים. כל מזון הכי בריא שתשים במיקרוגל נהרס בכמה שניות. לשמחתנו אנחנו חיים בלי מיקרוגל. אז זה מאוד חשוב. איך את, ויקי? גם אני על יד מיקרוגל. אז אנחנו ביחד עם אלונה ארבעתנו, אני חושב שמחייבים איזה מיעוט נדיר שאין לנו מיקרוגל בבית. לקח לי עבודה לא קטנה לשכנע את אשתי להוציא אותו, אבל אני חושב שכבר כמה שנים טובות אין לנו מיקרוגל. רוצים לעבור קצת על הירקות המומלצים והפחות מומלצים? הרמן, אני רוצה לשאול שאלה קטנה. בבקשה. דיברת על שמנים, פשוט לא יכולתי לשאול אותך אז. כן. יש את השמן חמניות בכבישה קרה. לאן הוא לאן אתה משייך אותו? לאותו מקום שזה מאוד עשיר באומגה 6, אסור אותו בקטו בריא. למעשה כל השמנים, אפילו אני השתמשתי שנים בשמן זירי ענבים, גם הוא מאוד עשיר באומגה 6, אפילו את מה שלפני 5 חודשים עוד כאלה חצי בקבוק זרקתי אותו. היום כל מה שיש לי חוץ משומן, שזה גי וחמה, זה שם... ב-MCT בעצם, כן. איך? לא שמעתי? ב-MCT, כולל MCT. כן. לא, MCT כן, בהחלט MCT, אני בעיקר מוסיף לקפה ולסלט אם לא הספקתי לשתות קפה. השמן... למה אתה לא מתגן עליו? לא, מבחינת הטעם נורא טעים לי על השמן קוקוס לטגן, וזה טוב באותה מידה. למעשה MCT מופק מקוקוס. אז מבחינת התיקון זה טוב באותה מידה. אז זה 4 השמנים
שאני בעיקר משתמש. חוץ מכמובן השומן שיש בדגים ובסטייקים ובבשר אחר, אבל כל השמנים, קמניות, קנולה, סויה, בכלל הבעיה של כל הדברים האלה שהם גם מהונדסים גנטית, גם בשמן אורגני, אני לא בטוח שזה לא בא מגרעינים שהם מהונדסים גנטית היום. אבל כל הסויה, כל החיטה היא מהונדסת גנטית, ומאוד מאוד... עכשיו, סויה זה בכלל נושא נפרד, בגלל שיש בו את ההורמונים של האסטרוגן, אז הוא מאוד מאוד מגביר את ההשמנה, ולכן אני מאוד מאוד ממליץ אפילו חלב סויה להוריד, או גם טופו, אם לא חייבים לא לצרוך טופו, כדי להימנע מאותם האסטרוגנים שיש בסויה. עוד שאלות, אלונה? לא, זהו, לא, תודה. מיונז, אני רואה שזה תקין. לא, מיונז שאתה קונה בסופר, הוא עשוי מאותו שמן קמניות או שמן סויה. אפשר להכין מיונז בבית משמן זית או שמן קוקוס, אז זה יהיה מצוין. הבעיה זה לא המיונז, אלא הביצוע. את המיונז שקונים בסופר, הוא בהכרח יהיה עם אומגה 6. הבנתי. אבל זה נורא קל להכין בבית. כאילו, בסלטים שאני מכין, היום ניתן להשיג מגוון עצום של פטריות, שזה ממש, נורא חשוב לדעת שפטריות זה לא ירק וזה לא חי, זה באיזשהו מקום באמצע. מבחינת ההרכב, החומרים שיש בפטריות הם הרבה פעמים יותר דומים להורמונים שאנחנו צריכים בגוף, לכן פטריות מאוד מאוד מומלץ, זה עורק פנטסטי בחביתות או לשים על סלט. אני קונה את זה כמובן בחנויות אורגניות, ויש היום מגוון של שיטקי ופטריות אחרות, יש מגוון מאוד גדול. כמה שאתם אוכלים יותר ירוקים בעיקר, כמה שהירקות הם עם צבע יותר חזק, אתם מקבלים את האנטי-אוקסידנטים, שזה למעשה חומרים שהם מאוד נחוצים לגוף כדי לנטרל רעלים. דבר עוד מאוד מעניין לגבי הירקות אורגניות או לא אורגניות, נעשו כמה מחקרים בזמן האחרון על מה הכמות של הוויטמינים והחומרים הטובים בירקות אורגניים, והתברר שזה לפעמים מגיע לפי כמה מהירקות הרגילים. וזה סיבה מאוד מעניינת, שאם הירק מותקף על ידי איזה חרקים בשדה, אז הוא מתחיל לייצר את כל אותם הוויטמינים, שלמעשה הירקות מייצרים את הוויטמינים כאיזה מנגנון הגנה מזה שאיזה חרק יאכל אותו, ושהירק לא מותקף על ידי חרקים, אז הכמות הוויטמינים שם תהיה הרבה יותר נמוכה ממה שבצמח שהוא הותקף קצת, ואז הצמח יודע שהוא צריך להתגונן ומייצר את כל החומרים שאנחנו קוראים להם אנטי-אוקסידנטים, ויטמינים ומיקרונוטריאנטים. אז זה גם עוד סיבה לקחת את מה שניתן ירקות אורגניים, שוב גם אצלי זה לא 100%, לפעמים נגמר משהו אז קונים את מה שיש, כמה שזה יותר ירוק, החסה
והכרוב והרוגולה, זה הדברים שהם סופר מרוססים כדי לשמור על הכשרות שלהם, אז זה אני מאוד מקפיד לקנות אורגני, ופלפל ודברים כאלה, זאת אומרת לצורך עניין הדברים האחרים, אז לפעמים אני קונה גם לא אורגני. בצל ואבוקדו ולימונים, כי גם הכמויות שצורכים קטנים יותר, וגם הם פחות מרוססים, מה שכל הירוקים שאתם רואים בתמונה הזאת, פשוט מרססים אותם בצורה מחרידה, כדי למנוע בעיות כשרות. עכשיו, כמה שזה יותר כשר, יש את המהדרין ואחרים, הם פשוט יותר מפוצצים בחומרי הדברה, שחומרי הדברה הם רעלים לכל דבר. תחשבו, אולי נספיק לדבר ביום רביעי על כל הנושא של החיידקים במערכת העיכול שלנו, שבלעדיהם אין חיים. היום הרפואה מתחילה רק להבין עד כמה הנושא של החיידקים על העור ובתוך מערכת העיכול הם חשובים, ולמעשה את רוב המזון שאנחנו אוכלים, אנחנו מאכילים את החיידקים שלנו, ואנחנו אוכלים את מה שהחיידקים מפרישים. אז ברגע שאתם אוכלים משהו שמכיל חומר פסטיצייד או כל החומרי הדברה, אתם הורגים את, זה כמו לקחת אנטיביוטיקה קבוע, אתם הורגים את כל החיידקים במערכת העיכול, ואז מי שבא ראשון יכול, כל מיני חיידקים פתוגנים יכולים להתרבות אצלנו בגוף או על העור, בגלל שהמזון שאנחנו אוכלים מכיל הרבה חומרי רעל. ושוב, החלבונים עכשיו עוד בדרך כלל אחת ההתנגדויות הכי קשות מהחברים שלי, זה לאכול הרבה ביצים. כל האגדות על זה שזה מעלה כולסטרול, התבררו לא נכונים. בביצים יש הרבה מאוד חומרים כמו חולין, שהם מאוד מאוד חשובים לגוף שלנו. ויש עוד דבר אחד, מבחינת האפקטיביות של החלבון, חלבון של הביצים הוא החלבון שנספק כמעט במלואו. אם בשר בקר, ממה שאנחנו אוכלים 50% נספק ו50% ממשיך הלאה, בביצים מעל 90% נספק. דרך אגב, החלבונים מהירקות, שזה חלבון מסויה או חלבון מאפונה או דברים כאלה, הספיגה שלו בערך 10%. אז גם אם אכלתם חלבון 50 גרם, הגוף שלכם מקבל בסופו של דבר רק משהו כמו 5 גרם חלבון, כי הספיגה שלהם מאוד נמוכה, לעומת הביצים שהספיגה שלהם פנטסטית. כמה אתה שם דגש על הנושא של המלח? תראה, אם אתה אוכל מזון שהוא מוכן כולו בבית, זאת אומרת, אתה לא קונה בורקס וכל הקרטה של הסופר, אז נורא חשוב להוסיף מלח. הכמות של מלח שבן אדם צריך ביום זה 1.5 כפית, והמלח, אי אפשר לחיות חיים נורמליים הרבה זמן בלי מלח. אתה יודע למה המשכורת באנגלית נקראת סלרי? כי עוד לפני 100 שנה היו משלמים את המשכורת במלח, זה היה המטבע המקובל, כך שמלח מאוד חשוב. עוד מלח שהוא קריטי לתזונה בריאה, זה פוטסיום, זה אשלגן, שרוב האנשים לא מקבלים כמות מספקת, ואנחנו צריכים סדר גודל של 4.7 גרם אשלגן ביום. אז זה באחת הארצות, כבר לא זוכר מתי המלצתי, אפשר לקנות את קנוסל,
בסופרמרקט, שזה חצי מלח שולחן וחצי מלח אשלגן, ולשים כפית בתוך המים. הרמן, כן. אני רוצה שנייה לשאול לגבי המלח. כשאתה מתכוון על המלח, אבל אתה לא מדבר על המלח השולחני הלבן, אתה מדבר על המלח לא נקי, נכון? המלח האטלנטי, שהוא לא נקי. לגמרי. אנחנו מדברים או על מלח הימלאי או מלח אטלנטי, שזה... למה זה חשוב? במלח שולחני רגיל מוסיפים כל מיני כימיקלים שזה לא יתפוס לחות, וזה ממש לא בריא. לעומת זה מלח הימלאי, מלח אטלנטי שעולה קצת יותר יקר, זה עולה 10 שקלים במקום 2 שקל לקילו, אז יש שם המון מיקרו-אלמנטים שהגוף שלנו צריך אותו. עוד שאלות, איך אנחנו מתקדמים מפה? מה עם הבצל? לא שומע? הבצל. בצל אפשר לאכול לו כמויות גדולות, הוא נמצא ברשימה של הפחמימות שצריך להתייחס אליהן בזהירות, אבל אם אתה עושה חצי בצל בארוחה עם חביתה, או שם חצי בצל בסלט גדול, אין עם זה בעיה. תשימו לב שאפילו, קודם כל האגוזים, הקשו והפיסטש ומקדמיה ופקנים ודומיו, הם מכילים פחמימות ולא מעט. אם אתם רוצים אני אוסיף למצגת, עשיתי כזאת טבלה כמה פחמימות יש בכל אחד מהם. מאוד מומלץ להוסיף בלקברי ובלוברי, ואוכמניות, ואיך בלקברי נקרא בעברית ברח לי? אני לא זוכר. כל הבלקברי, רוסברי, סטרוברי, הם מפוצצים בוויטמינים, אבל יש להם גם סוכר, אז עוד פעם, אוכלים מנה של 30 גרם, 50 גרם, לא אוכלים כמויות גדולות. אבוקדו, שניתן להשיג אותו במחיר סביר, מבחינתי זה יכול להיות ארוחת ערב פנטסטית. אוכלים חצי אבוקדו, פשוט אני לוקח חצי אבוקדו, שם על זה מלח גס, מערבב את כל התוכן בתוך הקליפה, ואוכל, זה מחזיק הרבה מאוד שעות ללא רעב. לימונים מאוד מאוד ממליץ, ויקי כבר אמרתי, אני עושה משקה כל בוקר, שלוקח לימון, אם יש אורגני, אם לא אז רגיל, שוטף אותו, שם אותו בבלנדר עם ליטר מים, מוסיף לזה שמן MCT, מוסיף לזה קצת קצפת מתוקה, ואם יש לי את הפירות, האוכמניות או משהו, מוסיף גם כן, יוצא מילקשייק קטוגני, ואני שותה אותו במשך היום. אז זה בתור שתייה מאוד טובה וגם מאוד סותם. עוד מילה על MCT oil. MCT oil זה למעשה שמן של קטונים, וברגע שהגוף מזהה את הקטונים של ה-MCT במערכת, הוא מתחיל יותר מהר לשרוף את שאריות הפחמימות, ועובר יותר מהר לשריפת שומנים. זאת אומרת, נכנס יותר מהר לקטוזיס, ברגע שיש בגוף שלנו את הקטונים של ה-MCT, לכן מומלץ לצרוך כל יום לפחות איזה 2-3 כפיות ממנו, לא צריך כמויות אדירות. זה יכול להביא אותנו קצת יותר מהר לתהליך של הקטוזיס. עוד שאלות
יקיריי? תודה. אוקיי. אם תוכלו, ויקי כבר שלחה, ברגע שתחליט שאתה מתחיל את התזונה, אביב, אני אשמח שתמלא את השאלון, אני צריך אותו בשביל המעקב וקבלת הסמכה שלי. גם אלונה, אני אשמח כן, אם כן. תשלחי לי. הרמן, רציתי לשאול אותך. כן. כתוב פה מדידת זרוע. איפה, מה בודקים בזרוע? איפה זה... יש שני אני מקומות. לא... בודקים את הזרוע בחלק איפה שבודקים בייספס, כאילו בחלק הזה. החלק הכי שמן כאילו? בחלק הכי שמן שלו? בדיוק. ובודקים עוד מקום, את מכירה את זה, שורש כף היד. שוף שקריית הבנתי, כן, זה הקצת, זה הכי גם צר, מקום כן. שבדרך כלל לא משתנה. לא משנה כן, אם עולים בדיוק, או יורדים. זה. אז לבדוק כן, את זה אוקיי. באופן ידני? כן, כן, עם כזה. עם סנטימטר, עם המטר כזה, שכרגע של התופרות, אתה מכיר את זה? בונים את זה בכל כזה בזאר ב4 שקל. ופשוט, פס מטר, כן. כן, מטר כזה, כן. עושים את זה בכל אופן צריך, כי לאורך הדרך צריך למדוד היקפים, הרבה פעמים המשקל הוא מטה, אבל היקפים יורדים, ולכן כן חייבים את זה לאורך הדרך. נכון. תראו, אז זה בשלב בשביל יותר היקף. מתקדם, תלוי היקפים, לצורך עניין אנשים שיש להם כתפיים מאוד רחבות או ידיים מאוד רחבות, זה סוג גוף אחד, ואנשים שהם יכולים להיות לפעמים מאוד רזים אבל בטן מאוד גדולה, זה סוג טיפוס אחר, ולמעשה עושים את ההתאמה של התזונה לפי סוג הגוף, אם זה סוג של אינסולין רזיסטנס או שזה סוג של כבד או סוג של הורמונלי. אז לכן אני רוצה את המדידות של ההיקפים, שלפי איפה אתם משתנים יותר בקלות ואיפה משתנים פחות, אפשר בסופו של דבר לראות איזה טיפוס גוף יש לכם, ולהתאים את התזונה יותר מדויק לטיפוס הגוף שלה. אז המדדים הם בעיקרון, אם אני זוכר מהטבלה, זה היקפים של זרועות ויד ואגן ובטן. דרך אגב, מישהי ביקשה לא למדוד משקל כי זה מפחיד אותה, אז אפילו יכולים, מי שלא רוצה לא למדוד משקל, ותשלחו כמובן את הטבלה בפרטי, לא בפורום, זה בכל זאת אינפורמציה פרטית ולא צריך לשתף. אבל אם אני זוכר בטבלה, יש גם קצב לב. לא. משקל, רמת האנרגיה, שזה מאוד סובייקטיבי, אבל כל אחד יכול לדרג מ-1 עד 10, אם הוא 5 או 8. שעה שהולכים לישון, זה דרך אגב מאוד חשוב ללכת לישון, אם אפשר לפני 10. זה לא משנה כמה שעות ישנים, אם ישנים מ-10 עד 4, מבחינת הגוף זה הרבה יותר טוב ממה שהם ישנים מ-2 עד 12. כמה זמן לקח להירדם, זה גם מדד, אחר כך נלמד טכניקות נשימה שיכולים מאוד מאוד לקצר את הזמן, כמה פעמים מתעוררים בלילה בדרך כלל בשביל ללכת לשירותים, מספר שעות שינה, מותניים, ירכיים, זרועות, שורש כף היד, מה רמת פעילות הספורטיבית, שזה גם כן אני ביום רביעי אסביר מה מומלץ כמינימום, ובכלל תמלאו את מה שאתם יכולים, מה שלא יכולים אל תמלאו. ניסיתם לעבוד עם ויקי, עם התפריט השבועי, נותן איזה מענה? לא כל כך, לא עבדתי על זה, לא היה לי זמן, אז עשיתי את מה שאני רגילה לעשות.
אני אקדיש לזה השבוע. היה לי שבוע עמוס מאוד. אוקיי, אז מתי שתרצו, אולי שבוע הבא, נדבר על התוספי מזון, מה מאוד חשוב ומה אפשר לחכות עם זה. כן. כן. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה על הזמן הרמן, תודה רבה. תודה רבה, הרמן. תודה. לכם, ואנחנו נהיה בקשר. נהיה בקשר. ביי, להתראות. ביי ביי. ביי, להתראות. ביי ביי. נשיקות, ביי.